חברים, כתבה ריקי זקן. תהיה אדיב, תהיה נחמד, כך נוכל לטייל יד ביד. צייר לי ציור ואתלה אותו על לוח, כך אני אהיה חברים על בטוח. תהיה נעים, תהיה נחמד, כך נשמח יחד, ננצח כל פחד. יחד אנחנו אמיצים יותר, יחד אנחנו חכמים יותר. תהיה מבין, תהיה טוב, ככה נוכל לאהוב. צייר לי ציור ואתלה אותו על לוח, כך אני אהיה חברים על בטוח.